אני מאוד שמח להזמין את המנהל המוזיקלי של הערב הזה, שעמל עליו הרבה מאוד זמן, שגם ינגן ברבב וגם ישיר וגם אספר לנו קצת על מה שקרה כאן. את ירון פאר, בבקשה. ביחד עם ירון יעלו הזמרת שרון בן צדוק, רון פז שישיר וינגן הרמוניום, עידן המאירי שישיר וינגן הרמוניום, איתן רפואה שינגן סנטור, ארז מונק שינגן טבלה, עמית שני שינגן פקאוואג' ונגרה, שי מסאלה בפעמונים, ומואן וינה ואת המקהלה שתשיר כאן שמעון לב טהור, אופיר אבן עודם ואלישיב עציון. תודה רבה לכם חברים, בהצלחה, ערב טוב לכולם. Aquí. Hallelujah, hallelujah,
הללויה, הללויה, בגבורותה. תהלליה. תודה רבה. ערב טוב לכולם. זה ממש מרגש להיות פה הערב. ערב מאוד מאוד מיוחד בשבילי אישית. פרי של המון שנים של למידה וטיולים וצעידה בדרך. ועם השנים הלמידה של הרגות פגשו את המילים של התהילים כאילו הם כבר היו שם. ורק היה צריך להקשיב להם ולכתוב את זה. אז עכשיו נשמע את כאייל תהרוג לפי רגת טודי.
צדיקים, רק פעולה. Let's
בנינו צדיקים השם בהופעות אודיות יש הרבה עניין של כיוונים. הרבה פעמים הם מכוונים איזה 10 דקות, ואז כולם חושבים שנגמרה היצירה הראשונה. כי באמת הכלים האלה עם המון המון מיתרים ואור, אורות. עכשיו נשיר את עבדי זמן, רבי יהודה לוי. לפי לחן ברגע בין פלסי.
חיי אדם כעקבות כף רגל בחול על שפת הים. חיי אדם כעקבות כף רגל בחול על שפת הים. חשקל בגל ומופק אותם. חשקל בגל ומופק אותם. רק הנשמה עוקדת לעד בתוך ליבו של העולם. על כן בבקש כל אנוש ולכור. על כן בבקש כל אנוש ולכור. על פי אדוני אמרה נפשי. על פי אדוני. אדוני אמרה נפשי, אדוני אמרה נפשי,
נפסה נסגר המפה, ניפגע תומרי זה הסגנון שהוא כאילו הקצפת של הקלאסית. הוא לוקח את כל הידע והמיומנות של הקלאסי וכאילו נותן אותו בכלילות, במתיקות. מזקק אותו. Ah
כשתגיע אל ביתי לצלילי אהבתי את דלתי לך אפתח את ליבי הוי אתן כשתגיע אל ביתי לצלילי אהבתי כשתגיע אל ביתי לצלילי אהבתי את דלתי לך אפתח את ליבי הוי אתן עכשיו נבצע שני שירים ממסורת יהדות אפגניסטן, שבעצם זה סגנון שאנחנו מתעסקים איתו כבר כמה שנים, והוא באמת מביא את הטעמים האלה בצורה שהם היו שרים את זה שם. ולצערנו אין אף אחד ששר את זה היום. את הפיוטים האפגנים אין אף אחד ששר. אז אנחנו בשמחה לקחנו אותם, אנחנו אוהבים את הסגנון הזה. ומביאים אותם באיזושהי גרסה חדשה, מדוקה, מקווה שתאהבו. שיר ראשון, שיר חתונה, יונתי, זיו יפעתך, דמה לחסיל וחימות.
אלו שתי קבוצות כוכבים בשמיים. ואני באהבתך אשיר שיר נבע מכל עלמות. נבע מכל עלמות, נבע מכל עלמות.
תדעו לי תשוקתך מאף אף הייתנו מור נתתו לי תשוקת
שערים, משפט תחתנים עם דם ישרים. וישירו לך קהל ועדה, וישירו לך קהל ועדה, ויודו חזקנים עם נערים, ויודו חזקנים עם נערים. אור יבורך שם כבוד יוצר יצורים, שהוא יחיד והוא משפיל ומרים, שהוא יחיד והוא משפיל ומרים, שהוא יחיד והוא משפיל ומרים. משפיל ומרים. עוד לגימה. עצמאים? מישהו צמא? עוד לגימה. אז מה זה כל הזהב בעולם, כל האוצרות בעולם, מול טיפה אחת של אמת, של אור אלוהי? מה זה? Yeah.
אשיר לך, אעזוב את החלום.
תודה רבה. תרשו לי להציג את החברים, עמית שני, פקאוואג' נגרה, שמעון לב טהור, שירה, גיטרה, איתן רפואה, סנטור, עידן הרמוני, שירה והרמוניום, רון פז, שירה ופז, שרון בן צדוק, תודה רבה. אופיר אבן אודם, שיבול אלישיב הציון, שי בחר מסלה, מואן וינה ופעמונים, ארז מונק, טבלה, תודה רבה לכם. פאר. תודה רבה לכם. טוב, תודה רבה. אז בתור הדרן נעשה לכם שיר מתוק שנקרא מי זה דופק על דלתי? מי זה רוקד בליבי? מי זה? מישהו יודע? אני רוצה להגיד תודה ליאיר הראל ולבית אביחי, תודה על הפסטיבל המקסים הזה. שנותן לנו הזדמנויות להביא דברים ממקומות רחוקים, דברים שלא שומעים כל כך באזור הזה, ובאמת לתת להם במה ולהביא אותם לפניכם. Oh,
טוב, תודה רבה. נעשה עוד שיר אפגני אחד, עוד משחק מתוק. נראה.
אוקיי, אז יש פה מין משחק כזה. זה הולך ככה. ברה, שמעון, ברה. זה הולך ככה, דום דום, טרנה דאנה, טרנה דאנה, טרנה. זה מין שפה כזאת שנקראת טרנה, ואפשר לשחק איתה. הבסיס זה דום דום, טרנה דאנה, טרנה דה, טרנה דום דום, טרנה דאנה, טרנה דה. קלטתם? קלצו, קלצו. דום דום, טרנה דנה, טרנה דה, טרנה דום דום, טרנה דנה, טרנה דה. דום דום, טרנה דנה, טרנה דה, טרנה דום דום, טרנה דנה, טרנה דה. טרנה, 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 נונה, נה, דום דום, דום דום, דום, טרנה דנה, טרנה דה, טרנה דום. שוכן בשחק נהמד תירך, או שוכן בשחק
שילח אליה, שילח שילח אליה, שילח שילח אליה. תודה רבה.